ארבעה מרכזי חינוך ימיים, ביחד עם צוות של 212 חברים, אל מול 1,657 בוגרים. מה שאנחנו עשינו בשביל הגל שלי, זה כלום לעומת מה שהגל שלי עשה עבורנו. מילול, הגעתי לגל שלי, האם עבר פלילי, כן, עשיתי שטויות, היה לי קשה להסתדר בבית הספר הערבי שלמדתי פה. השנה סיימתי בית ספר בהצלחה ואני מדריך הרבה קבוצות, יש לי חמודים ערבים ויהודים. ראיתי אותי אדם תורני שמחזיק בתורתו ורכב גם כשהסביבה מסביב קצת פחות מקבילה. הרגיש לי שצניעות זה חשוב, אבל לא יותר מתרומה לקהילה. עם ישראל חשוב יותר. הרגשתי גאה. במרכז הגל שלי אני תמיד. זה מקום שמקבל אותי כמו כל אחד אחר. מקום שאין בו אפליה. שתמיד צריכים לראות אותי. כיום אני מדריכה קבוצות ומתרגמת להם פעילויות לעולים חדשים שיגיעו מחול. בגלישה יש את כל התכונות שאנחנו מחפשים בנער ונערה ובבוגרי מערכת חינוך ובישראלים בכלל. אני 16, אני והבית ספר נפרדנו. ותראו איפה אני היום, איפה אני נמצא. אני נותן כבוד לאנשים, יש לי השכלה, יש לי אחריות. אני הולך פאקינג להיות מדריך, תנו כפיים. לפני שהגעתי לגל שלי, הייתי נערה אחרת לגמרי ממה שאני היום. לא האמנתי בעצמי, לא חשבתי על העתיד, לא הלכתי לבית ספר, הייתי מסתובבת במקומות שהם לא מתאימים, לא שמתי על אף אחד. עברתי בין הרבה מאוד מסגרות, העיפו אותי, לא רצו אותי ואני המשכתי לזלזל. ברחתי ופחדתי להתמודד עם המציאות. הגיע לכאן כמעט כל חופשה שלי מהצבא, כדי לטעון את הנפש ולזכור שאני חלק ממשהו שכולו טוב. זה מחזיר לי את עצמי. יש את דור החייל הקרבי הקשוח, ויש את דור הרגיש, האדיב, שעוזר כשקשה. דברים שלמדתי פה הפכו אותי לחייל טוב יותר, לאדם טוב יותר.